היי, כאן שוב דודה דינה ב... טיפ של דודה, מהדורה חדשה, חלק ב'. אז איפה היינו? נכון, הטיפ השלישי, לצאת מהשגרה. הממותות הצמריריות עמדו בשקט במישור גדול ומושלג. אל תהיו בומרים, צאו מחדר השינה וגוונו את התפאורה. מספר סיפורים מנוסה יכול לפרוח בכל במה. או לנבול. כי חם לי. להתחייב לדמויות. או, אני קיימן, שזה תנין, היזהרו ממני אשו ואלפי, היזהרו! נכון, לעורר אצל הילדים רגשות בזמן ההקראה זה חשוב, אבל לגרום להם סיוטים שיובילו לטיפול פסיכולוגי יקר, טיפה למוגזם. זה ממש לא מפריד, דודה דינה. בסדר, אבל בוא לא נגיד את זה בכל רם. אני מסכימה פה. עכשיו, הבינג' המושלם, מארז מיוחד של 10 ספרים ב-29 שקלים בלבד. ואני הולכת לממש את זה במקוינס פלוס. עדיין אין לכם את האפליקציה? אה, ילדים.